מה, גם זה לא, זה החמישי שאת פוסלת. השישי כפרה, ורק 10 בבוקר. טוב. אני לא יודע מה את רוצה. יש לך רעיון אחר? האמת? שכן. אחרי הרעיון השלישי הוא ככה עלה לי לראש. אחלה, יופי, בוא נשמע מה הרעיון שלך. תתאבד. באמת, רואי, תתאבד. עם כל הרעיונות הגרועים האלה, באמת עדיף שתגאל את כולנו מהאיסורים שלנו כבר. יאללה, נו. מה זה? עזוב אותה, מטומטם, עזוב אותה. גילה, אבל חולה נפש. לא, אתה לא נורמלי. לא, ממש עבודת צוות במיטבה. מה נסגר? טוב, תחזרו לעבודה, מה אתם רוצים? נראה לי תתחיל לעשות איזה סיבוב בחוץ. כשאני חוזרת, אני ממש מצפה שיהיה פה איזה כמה רעיונות טובים. כי נילי לא תהיה פה לאורך זמן. סליחה? היא לא תהיה פה להגן עליך לאורך זמן. די כבר, מה נסגר איתך? לא, אתה לא נורמלי. מה את אומרת? אני אומרת, שתמיד כבר לאביגיל ותגמור עם החרא הזה כבר, באמת. לא, אתה מאבד את השפיות שלך. זה רעיון גרוע מאוד. זה רעיון גרוע. אני אגיד לך מה רעיון גרוע. זה רעיון גרוע. מה שקורה פה, שאתה נותן לילדה בת 2 להתעלל בך ולהשפיל אותך שוב, שנייה לפני שיא הקריירה שלך. אתה לא נורמלי, והכל בשביל מה? בשביל איזה מישהי שאתה אפילו לא יודע אם איתך מהסיבות הנכונות? באמת, זה פתטי. זה ממש אני... טוב, מה חזרת? מה הקפת את המכונת קפה? תעזבי אותי מזהובים ומהרגישות לרקיחה הזאת פה. יש לי ים טלפונים לעשות, נגיע עליי כותרת למערכת. סבבה, זה יכול לחכות עוד 5 דקות? לא, זה לא יכול לחכות. צריכה לבדוק אם זה סתם סיבוב או איזה ספין, כדי לעורר עניין להשקה של דיבוג'י, או שהפעם זה על אמת. מה עם ההשקה של דיבוג'י? אוי! עכשיו שאתה מסור לעבודה שלך פה, שכחתי שיש לי פוטנציאל ראשי של דיבוג'י. רגע. כאן שושן שטיגלר עם רוי הקסטר. רוי, אני מאוד מעוניינת לקבל תגובה שלך על ידיעה שהגיע זה עתה למערכת, על אביגיל חלמיש, שכיום היא זוגתך, גם המנהלת תוכן של אפיטוק, וגם האקסית של אחיך אדם, וואו, כמה זה מסובך. האם זה נכון שהיא מינתה את אדם אקסטר להיות הנואם הראשי של ההשקה של דיבוג'י? שושן. מה? מה אמרת? בטח באוויר. רוי, בתור הבוסית שלך והמראיינת, אני דורשת שתישאר פה. תסתמי את הפה לפני שאני שובר את כל העצמות. רוי, אני ממש מבקשת בתור הבוסית שלך שתישאר פה.